צחוק מהיציאה, סיפור יציאת מצרים. תמות, יהודי עבד. בסדר, מה עשיתי? נו, באמת, מה עשיתי לך? בסדר, אני משה, אני אלוף בקיקבוקסינג, אני אפוצץ לך את הצורה. יאללה, למה תעשה? לעזאזל יהודי שכמוך. מה? אני אהרוג אותך מצרי על כך שהרגת את העם שלי! ראינו אותך על מה שעשית, אנחנו הולכים להלשין עליך. אתה מגורש ממצרים. אצילו, רודף אחריי. חייבים לברוח מכאן לאנשהו. יאללה, נו, בוא נרוץ מהר יותר שלא יתפסו אותנו. וילך משה אל ההר וידבר אליו אלוקים. מה זה? השיח נשרף אבל לא נגלה. שחרר את עמך. הבלע את מי ים סוף ואז תוכלו לעבור לצד השני בבטחה. כל הכבוד לי. עכשיו גם אשפוך את המים על המצרים וכך הם לא יוכלו לעבור לצד השני. מלא. יש, עזבנו את מצרים. הצילו, אנחנו טובים. תודה לכם שצפיתם בצחוק מהיציאה. ביי.